כאילו, אתה יודע, את הכל הנפרדות? בבת אחת. מהאחדות. לא, בבת, לא מהאחדות. בבת אחת, כאילו, בזה אחדות. אתה יודע דבר אחד שאתה יודע פה את הכל. כמו בסרט, שאומר לו, הכניס לו את הכל, נכון? הכניס לו את כל המידע, אתה יודע את הכל בבת אחת. למה? כי קודם צריך לדעת הרבה הקדמות, לפני שאתה יודע איזה דבר. ואחר כך, כשאתה מבין את הדבר, אז אתה יודע את הדבר בידיעה אחת. זאת אומרת, עכשיו אתה מנסה, רגע, זה אחד, זה לא אחד, זה כן אחד, זה ככה, זה ככה, זה ככה, אבל עליך אתה יודע את זה, וזהו. עכשיו, אוקיי, עכשיו בוא נדלג לכם עוד פסקה. וזה היה בתורה קפה. עכשיו בוא נדלג לתורה נ"ג. רבי נחמן אומר ככה, מה זה דעת? ועיקר הדעת, היינו שישתמש בדעתו. היינו שיוציא את שכלו מכוח אל הפועל. תשתמש בשכל שיש לך. כי גם ושכל זה לאו דווקא לוגיקה. שכל הכוונה, את היכולת הרגישית שלך, את כל היכולות. כי גם לקטן יש דעת. אבל אצל הילד הקטן, עדיין הדעת בכוח ולא בפועל, כי לא ישתמש בדעתו ולא הוציא אותו מכוח אל הפועל. גם ילד קטן יש לו שכל, אבל הוא עוד לא ישתמש בשכל. אתה צריך לבטא את הפוטנציאל של עצמך. ומי שהוא שלם בדעתו, שהוציא אותו מכוח אל הפועל והשיג בדעתו מה שאפשר לדעת האדם להשיג, מי שמשתמש בכל השכל שלו עד הסוף, זאת שהוא אומר אני אבין את זה עד הסוף, אז הוא קרוב לדעת הקדוש ברוך הוא. ואין חילוק בין דעת האדם לדעת השם יתברך אלא חמישה דברים, ואז יונק דעתו וכולי, ואז מוליד. מה הכוונה מוליד? כי רבי נחמן התחיל, ההולדה תלוי בהי. מה זאת אומרת? רבי נחמן, אתה רוצה להתחדש, אתה רוצה להוליד, אתה רוצה להיות את ההתחדשות הזאת, אתה רוצה להיות כמו אלוהים, אלוהים כל הזמן מוליד, הוא מוליד את העולם, אתה רוצה כמו אלוהים שמוליד, יוצא, עולה, אתה חייב שיהיה לך את הדעת של אלוהים. עכשיו בוא נקפוץ למקום בהמשך. רבי נחמן אומר, מה חמישה דברים שאלוהים חושב אחרת ממך? בן אדם אומר, יש לי שאלות על החיים, אני אומר לו, תקשיב, אם היה לך את השכל של אלוהים, אני לא לך שאולי היית מבין אחרת. הוא אומר, אבל מה אלוהים מבין אחרת ממני? מה? מה הוא יכול לחשוב אחרת ממני? במה? נכון? יפה. נגיד, בן אדם אומר, למה אני חי? אני אומר לו, תשאל, למה אלוהים חושב שאתה חי? הוא אומר, מה אני יכול לדעת מה אלוהים חושב שאני חי? סבי לכם פה מה לך, אתה יודע, אם היית אלוהים, יש איזה משהו שהיית חושב בצורה אחרת. במה? ואלו החמישה דברים שנבדל מדעו ממדעיהם. יש חמישה דברים שבהם אלוהים חושב אחרת מאיתנו. הראשון, שבמדעו האחד יודע ידיעות רבות ואין ריבוי במדעו. מה זאת אומרת? בן אדם רגיל, יש אצלו הבדל בין לדעת דבר אחד לבין לדעת כמה דברים. יש, היום ידעתי את המילה שולחן, ומחר אני יודע עוד 10 מילים. אבל יש אצלך הבדל בין לדעת 10 מילים ובין לדעת מילה אחת. עכשיו אצל אלוהים הוא יכול לדעת הרבה דברים, אבל מבחינתו הוא יודע דבר אחד. זאת אומרת, רגע, אז אם הוא יודע הרבה, אם זה כאחד, למה זה הרבה דברים? אצל אלוהים הוא יודע הרבה דברים כאחד. זאת אומרת, הוא יודע את השורש. לא! אתה הוא יודע את השורש. הוא מבחינתו הוא יודע מלא דברים, אבל מבחינתו הוא יודע דבר אחד. לא את השורש. אני יכול להגיד שכאילו, אלוהים... הוא יודע, לא. הוא יודע שזה שולחן. הוא יודע שזה שולחן. והוא יודע שזה כוס, והוא יודע שזה קיר, והוא יודע שזה דלת, הוא יודע את זה, אבל בעצם הוא יודע רק דבר אחד. לא שהוא יודע את השורש, הוא לא ידע מעולם משהו אחר, הוא מעולם לא ידע יותר מדבר אחד. לא בצורה ולא בחיצוני ולא בכלום. אין אצלו חיצוני, הוא ידע רק דבר. אתה שואל את אלוהים, מה אתה יודע? כמה דברים אתה יודע? אחד. אתה אומר לו, מה אתה יודע? אני יודע את זה ויודע את זה ואת זה. אבל אתה אומר, וכמה דברים אתה יודע? כמה מילים אתה יודע באנגלית? אחת. רגע, אבל אמרת לי 30 מילים. לא, אני יודע רק מילה אחת. זה ההבדל בינך לבין אלוהים. שאלוהים יכול לדעת 100 מילים באנגלית, הוא אומר לו כמה מילים אתה יודע, אומר לך מילה אחת. אז אתה אומר לו, ומה המילה הזאת? הוא נותן לך את הפירוט של 100. מה? מה הדבר היחידי שאתה יודע? לא יודע. האחד שאתה יודע? לא יודע. ותחליט הידיעה שלו. עכשיו בוא נתקדם. השני, מה הדבר השני שאלוהים שונה מבין אדם? יודע הדברים קודם הימצאם, אפילו כשאין להם הוויה כלל. אלוהים יכול לדעת על דבר, לדעת איזה משהו, עוד לפני שהדבר הזה קיים. אפילו לפני
שיש לדבר הזה הוויה. מה זאת אומרת? אתה יכול לדעת מה יהיה מחר, לדעת, אתה יכול לנחש, אתה לא יכול לדעת. הוא אבל יכול לדעת מה יהיה מחר. עכשיו אתה אומר, מה זאת אומרת? איך הוא יכול לדעת? אתה יכול להגיד, הוא יכול לשער מה יהיה מחר, הוא יכול להעריך מה יהיה מחר. אבל כי מה אפשר לדעת? את מה שקיים כרגע. אז אם אתה אומר לי, הוא יכול לדעת את מה שיהיה, את מה שעוד לא קרה, אתה אומר, רגע, אבל אם זה עוד לא קרה, אז איך הוא יודע את זה? כי אם אתה אומר יודע, זה יש. אתה אומר, אבל זה עוד לא קרה, זה אין. אבל אם אין הבדל בין יש לאין, אז אתה יכול לדעת משהו שהוא איננו. כי למרות שזה איננו, זה כאילו ישנו, אתה יכול לדעת את זה, ואף על פי כן זה איננו. גם בריבוי, למה ריבוי? כי אתה אומר, לא, זה יש, זה יש, זה יש, זה, פה יש את התשובה הזאת. הוא אומר, לא, אצלי אין הבדל בין יש לאין. זה, מבחינתי זה אין, זה אחד, וזה גם יש, מלא יש. ובאף אחד אין חיסרון של אחד אחר. הבנו, הוא יכול לדעת את הדבר קודם עם עצמו, אפילו שאין לו הוויה, עוד לפני שהדבר, לא תגיד, אפילו בפוטנציאל, הוא עוד לא התהווה, אפילו הוא כבר יודע אותו. אז איך הוא יכול לדעת אותו אם זה לא קיים? אני אתחיל לדעה שלי, זה כמו חלון, שזה הכל נמצא באותו מקום. אז בדימויים זה תמיד נכון, אבל אצל אלוהים זה בשלמות, זה לא בדימויים. אני לא יכול להבין את זה. לדעת, לדעת, לא לחשוב מה יהיה מחר, לדעת מה יהיה מחר, אבל זה עוד לא קרה. לא, ולא רק שהוא יודע מה יהיה מחר, אלא שמבחינתו זה עוד לא קרה. זה הקטע. טוב, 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 אצלו אולי זה קרה. לא, מבחינתו זה לא קרה והוא יודע מה יהיה. הוא יודע מה יהיה, למרות שמבחינתו זה עוד לא קרה. מחר עוד לא קרה, אבל אני יודע מה קרה. הבנו? הלאה, והשלישי. שבמדעו מקיף דברים שאין להם תכלית. מה הכוונה? אלוהים יכול לחשוב להקיף דברים שאי אפשר להקיף אותם. הוא יכול לחשוב על כל המספרים. עכשיו, זה לא יכול להיות. לדוגמה, מה אי אפשר להקיף אותו? את כל המספרים, את כל המקום. להקיף את האינסוף. כן, כן. אבל הוא יכול לדעת דברים שאין להם תכלית. עכשיו, להגיד לדעת, פירושו להקיף. אבל אם אין לו תכלית, איך הוא יכול להקיף אותו? כן, זה כמו שאתה אומר, כאילו, יש אין מקיף, ואז הוא אומר, זה צורה, ואז אתה אומר, אין צורה. הוא יכול לדעת דבר שאי אפשר לדעת אותו. הוא יכול להקיף דבר שאי אפשר להקיף אותו. הוא יכול לתפוס דבר שאי אפשר לתפוס אותו. והרביעי, שאין שינוי בידיעתו, ואין שינוי כשיודע הדבר בכוח, ואחר כך שבפועל. לדוגמה, נגיד שאני אומר לך, נגיד אני זורק משהו. עכשיו, אתה יודע שזה הולך ליפול, נכון? אבל כשזה נופל, דוגמה, נגיד עכשיו אני זורק נייר, מה יקרה בעוד 5 שניות? אתה אומר, אני יודע שזה יהיה על הרצפה, נכון? אבל אם זה על הרצפה, אתה גם יודע שזה על הרצפה, אבל יש הבדל בין איך שידעת את זה קודם, איך שאתה יודע את זה אחר כך. אבל אצל אלוהים, מבחינתו, נגיד שמשהו נופל, אז הוא יודע, אז מה כתוב? אין שינוי כשיודע הדבר בכוח ואחר כך שלופה. זאת אומרת, זה נופל, והוא עכשיו יודע את אותה עוצמת ידיעה לפני שזה קרה. כאילו, עוד פעם, כשזה עוד יש בכוח ובפועל. הוא מבחינתו, אין שינוי בין שהוא יודע בכוח לבין שהוא יודע בפועל. זאת אומרת, מבחינתו, כשזה נפל, והוא ידע שזה יהיה על הרצפה, זה היה באותה עוצמת חוויה, כאילו זה כבר היה על הרצפה. אבל אף על פי כן, מבחינתו זה עוד לא היה על הרצפה. אבל הוא כבר יודע. שינוי ואין שינוי בו זמן. למרות שיש פה משהו לא לוגי. כי אם זה היה ברמת הבכוח, אז בפועל יכל להיות הפוך. אז איך הוא יכל לדעת בוודאות שזה יהיה, אם יכל להיות אחרת? הוא אומר לך, תקשיב, יכול להיות אחרת, אבל אני יודע בוודאות שככה זה. איך יכול להיות שאתה יודע בוודאות שככה זה, אם אתה בו זמנית יודע שזה יכול להיות אחרת? הוא יודע את כל האפשרויות שזה... כאילו יודע את כל האפשרויות, וכאילו זה לא משנה. זה מה שתגיד זה נכון, זה כל הדימויים נכונים. הוא יודע, באופציה יכול להיות אחרת, והוא יודע שזה ככה. כאילו הוא יודע אבל שזה גם יכול להיות אחרת, מבחינתו הוא עדיין בכוח. ולא בפועל, זאת אומרת בכוח פירושו שהבפועל יכול להיות אחרת, כמוך. אבל הוא יודע, ואחר כך שזה קורה, הוא אומר לא חידשת לי כלום, כבר ידעתי את זה קודם. מה ידעת את זה קודם? אז זה רק עכשיו קרה. לא, אני ידעתי שזה קודם, אבל קודם הייתה אופציה שזה יקרה. לא, מבחינתי אם הייתה אופציה, זה ככה זה. אז כל האופציה. ואם היה קורה הפוך, הוא אומר, כן, גם את זה ידעתי קודם. אבל איך ידעתי את זה קודם? זה קרה הפוך. זאת אומרת, הוא יודע. כי אין אצלו הבדל, כי אין אצלו הבדל בין לפני לאחר. כן, אפשרויות גם. כן. והחמישי, שידיעתו
אין מוציא הדבר מאפשרותו. אצל אלוהים